שבת שלום. השבת נקרא פרשת שמיני. פרשת שמיני, אנחנו נפגשים בטרגדיה הגדולה הפוקדת את אהרון הכהן דווקא ביום חנוכת המשכן, היום המשמח, ששני בניו, נדב ואביהו, יורדת אש משמיים ושורפת אותם. הטרגדיה הזאת נתקלת בתגובתו של אהרון, כמתואר בפסוק, וידום אהרון. אהרון שתק. חז"ל אומרים שהוא נתן שכר על אותה השתיקה. כי קבלת הגורל הקשה, מתוך אמונה, מתוך הבנה, שזהו רצון השם, זהו אחד המאפיינים הגדולים שמלמדים על אמונה צרופה, שאנחנו נוחלים ומנהלים בה את העם היהודי. העם היהודי עבר תקופות קשות. השבוע חווינו את יום השואה. יום השואה הוא הטרגדיה הגדולה ביותר של העם היהודי. ולמרות זאת, אנחנו מחוזקים ומתחזקים באמונתנו. שבת שלום.